שם, אבל... גנטוס. יצאי בנסה ושתיים, זה טוב. זה מאוד. השם ישלח קדימה, קיקי יוצא. קנדיליה מהר. 10 שניות אחר. ספג בראשו. כן, נראה לי שם במאבק, השופט נתן את היתרון בשעתו, ועכשיו גנטוס, זו ההזדמנות האחרונה בהחלט של סכנין, עדיין גנטוס, בשארית כוחותיו, מגביה! מרו סולומון, ראית הכדור הזה לאיבטו, שמוגע בכדור בידו, אבל בעל אתה מוגע את היתרון בצדק. שש דקות את עוזר את הזמן. שער מצמק יכול להכניס כל לחץ במשחק. התערבות טובה, אשכנזי, יש לו עכשיו קדימה את שואה. רבע שעה נותרה. יפה עכשיו, עכשיו גדיל הרחבה! אבל... זה מה שזה קורה, עכשיו שייטן מקביעה!
מסובב גבי, לא הולך ישירות לחפש את המסגרת. אליקסון מגיע עכשיו מצד שמאל, וסוחט קרן. סן מנחם, לא מצליח לעבור. גנטוס, עולה עכשיו את מכבי פתח תקווה, עם פומה שרוצה לשלוח את יובל שבתאי. גנטוס, איפה להגנה לקחת את הכדור הזה? עם יציאה רע מאוד של קדין, הצהלה כולה מכאן השאר, תקופה טובה, עליתי השאר, נעשה להרים שם את שמותה, נגיע, מורי מהבית, בלי, קרנאווי, זה למצוא את קניקובסקי, לאחר במסגר ומאבד את הכדור על קרנאווי. אני חושב שמכבי חיפה לא היה להם סבלנות לגבי פרס מוגרבי. נמצא בשטח הפתוח לצד ימין, עדיף את המסירה הקצרה לאזולאי שמחזיר לו, עכשיו תבוא הרמה על קרינאווי. משחק היה אפס, כל היה רע מאוד שלו. הגיע למקום בחצי גמר, מבטיח לעצמו 360,000 שקלים. המקום הראשון, מי שמנצח בגמר, אני חושב שמנצח נזכה ב-900,000 שקלים, כשעושים את הגמר, ב-650,000 שקלים. מסתבר, אפשר לעשות את התופעה נורא, וזהו ברור, ברור גנטוס, לידו פירס מוגרבי, מחפש שחקן פנוי באדום, מוגרבי עכשיו משתחרר ומתפנה. שובל שם ראש. אבל הוא מאבד את הכדור הזה למנור סולומון, סולומון אליבטו מאותת, והכדור הזה יהיה כאן במכבי פתח תקווה. הנה הניסיון לתרגיל, אף אחד לא מגיע אליו, והבעיטה הולכת עכשיו! צריך לומר שמבחינת האפיון של הקבוצה, ושימת האפיון של הקבוצה מהתקופה של פליקס נעים, היא הפכה להיות קבוצה הרבה יותר התקפית. תראה, אתה... רוב מוחלט שלו מוגמש בטורקיסטן ובטאג'יקיסטן. שם יש רוב מוחלט, וגם בטורקיה. גם בטורקיה יש לך. קניקובסקי. אביב אברהם, כדור רך מדי של גבי קניקובסקי. עכשיו רז מאיר, קשה להגביע מהעמדה הזו. סכנין יוצאת מזה. עכשיו, קריית שמונה יוצאת קדימה עם אסלבנק, עבד איתו. מבקש את הכדור, וכמעט זה מגיע אליו גנטוס, שולם אותה לנו. ונכון לעכשיו, מכבי נתן. כדור טוב של הקו. אסלבנק, אמרנו לא מצליח עכשיו לעבור.
הכדור מתגבר עליו. חייל הכדור, חוליץ' במרכז, דניאל קנאוי. נהדר, קדימה לב ראש של תורג'מן. גנטוס יחד איתו, נאו קנדל. מתחיל את התנועה מול גנטוס. גבל במקרה הזה, מצליח לנצח. אישה טובה, כדור... Mauricio. Toco es un cadena que tiene que ser. La chaparita de ser la vida. Es que tú y yo soy mi boba. אז יש שם את יאב שמי פעם שם רבי בויביץ' נתקו שם היום גם טוס כדור שוב ביטון שהוא לא טוב של ביטון אבל הכדור הזה הצילות בידיים של מסריק מצד ימין לא משהו את החשב ניתק שלושה לרשת של ביתה בירושלים אחמד אבן שוב קאיו מאבד אסנבק שומר נפלא על הכדור ועכשיו מכניס את העומק איזה בן עובר, נכנס כן, בסך השבת הנה חזיזה עכשיו עם כדור עומק אני עוד לא ראה אותו נתניה עושה עבירה אולי כדי להחזיר גם בקישור של מכבי נתניה וגם בקישור של בני סכנין מסיים עידן כהן מבשל הכדור הזה מגיע טוב ספורי וספורי נכשל גנטוס עם פעולה טובה יש עבירה של ספורי